השחקנים הגיעו למופע מוכן, זה זמן ללבוש תלבושת, לגמור להתאחר, במקומות לשבת ורצוי לא לאחר. עוד רגע מתחילים המופע ממשיך כל כך, אפשר לתת סימן כבר, לפתוח את המסך. עשנו הרבה כביים וגם הרבה כבוד, הדמות נמצאות במופע החבורות. כן, זה היום שלנו, על הבמה עומדים, לכל מי שהגיע לבן כל כך עומד. עשינו חזרות וחיממנו את הכל, עכשיו סוף סוף הגיע הרגע הגדול. את המסך פתחנו, נתחיל בעוד דקה, אז תנו הרבה כבאים, נשמח עד השמיים.